תראו מה זה בן אדם. לפני שהתחתנתי, מה היו ההתלבטויות שלי ביום חמישי? יום חמישי היום, הייתי מתלבט לצאת לסרט, לצאת להצגה, לצאת לבית קפה, לצאת לבר, ללכת לחתול והכלב. היום יום חמישי, מה ההתלבטות שלי? לקנות לה תפוח אדמה אדום או תפוח אדמה חום? איפה היא תכעס עליי פחות? איפה היא לא תגיד לי, זה לא טוב לי לבישול? למה הבאת אדום? אני אביא לה אדום והיא תגיד לי למה הבאת חום? איפה? מה שאתה לא מבין זה לא אופציה. מה הפרת לי? זה ההתלבטויות שלי. להביא טחינה של אחווה או טחינה של תלמה. אני אביא את זה, היא תגיד לי למה הבאת את זה? אני אביא את זה, היא תגיד לי למה הבאת את זה? והילדים שיהיו בריאים, אתה מביא להם קטשופ כזה של אוסם או קטשופ כזה של היינס. לאן הגעתי? יום חמישי. זה ההתלבטויות שלי בחיים. למה זה מגיע לי? כי הבדילי מה... הנה, עומד פה בן אדם. תגיד לי, אדוני, היום יום חמישי. בחייאת, כמה שנים אתה נשוי? 20 שנה נשוי. 20 שנה. מה ההתלבטות שלך היום? להביא ענבים או תותים לשבת? תראו מה הבן אדם, יום חמישי, זה מה שמטריד אותו. ענבים או תותים לשבת. אל תתחתנו חבר'ה, אל תתחתנו, תסתכלו מה קורה. ענבים, תותים וטחינה, זה מה שתקבלו בחיים.